איך אפשר לשפר את החיים שלנו פה? המחאה החברתית, כאילו. אי אפשר. למה אי אפשר? אני אגיד לך למה. תגיד לי. כי אני ואתה, באופן טבעי, בגלל מי שאנחנו, אנחנו מתחברים מיידית. אבל אתה תלך לנתניה. מה זאת אומרת מתחברים מיידית? משהו באופי שלנו, משהו בזה שלנו מתחבר. באופן, מתחבר. אוקיי. בלי יותר מדי זה, אנחנו כבר מבינים אחד את השני. באותו ראש. אבל אתה תלך לנתניה ותלך לכל מיני מקומות שבעצם, אתה יודע, אתה פוגש סוג של טיפוסים ש... כל החשיבה שלהם היא עצמית, נטו. אייל, מה אני עושה? הוא רק חושב על עצמו, הוא לא חושב על שום דבר אחר. איך תשנה את בן אדם כזה? כי כך הוא גם מחנך את הילד שלו להיות טורף, בודד. קבוצה של אנשים שרוצים ביחד, כן? כן? זה אותו סוג אנשים שהולכים לשרת והם קרבים והם תורמים למדינה הזאת, ויש קבוצה של אנשים שהם סוציומטים, רואים רק את עצמם. לא רואים שום דבר אחר. אבל כל אחד רואה רק את עצמו, גם אני ואתה, נכון, אחי. נכון, נכון, אבל בסדר, אבל בסופו של דבר יותר חשוב לנו הכלל, המהות, אוקיי. הכללית, לא זאת אומרת, מה שצריך לעשות זה לפתח איזו תודעה בציבור שאני מוכן להתחיל לחשוב אחד יותר על השני? כן. אז איך אפשר? איך עושים את זה? אני לא יודע, אי אפשר. אבי, תקשיב, יש פה בחור מאוד מיוחד. אהלן אבי. ספר, הוא... מה שאתה חושב, אני חושב כמוך. וואלה. הילדים שלנו הם כל היום עם המסכים, עם האייפדים, עם הזה, הם נעלמו לנו. אני עכשיו הייתי שבוע עם הילדים שלי בסקי, לא נתתי להם לפתוח טלוויזיה, לא נתתי להם מסך. שבוע מלחמות, לא תפתח, פה לא תפתח. די, הם נהיו מכורים לדבר הזה. הוא מדבר איתך, אני מסתכל על המסך, טוב, דבר איתי, אני אבא שלך, איפה הכבוד? פעם אבא שלי היה מדבר כשהיינו קטנים, היינו עומדים דום. כן, אבא? לא, אבא. זה... ההתמכרות של הנוער שלנו, של הילדים שלנו, זה למסכים. עכשיו, זה כבר לא התמכרות, זה צורך, זה חיים. כל העולם השתנה. השתנה, העולם השתנה. בסדר, אבל יש פה משהו מעבר לגמרי, יש פה גם פערים, אתה יודע, אנשים במדינה הזאת, שיש אנשים שהם אוהבים את המדינה הזאת, ויש כאלה שכאילו אוהבים את המדינה הזאת. כולם אוהבים את המדינה, אבל אחרי זה שמפצח את הגרעינים, אלה שמפצחים את הגרעינים וזורק אותו על הרצפה, הוא כאילו אוהב את המדינה הזאת.